הופה, הטלפון שבן סוף סוף חזר לעבוד. הוא נמצא בפארק שלמה. מעולה, אז בוא נצא. לפני שנאבד אותו, נוח, זה פארק ענק. ניקח את הילדים איתנו. במידה והוא ינסה לברוח, אנחנו נצטרך עזרה. לא יודעת, מה, עוד לא הספקנו לאמן אותם. הם רק התעצפתו, ואנחנו נפקח עליהם כל הזמן. טוב, אוקיי, בוא. אוקיי, ילדים, אנחנו יוצאים לשטח. אם משהו משתבש, הסיסמה שלנו, קפה הפוך. קפה הפוך. אבא ואני כוח משימה. המטרה שלנו לחתר את היעד ולעצור אותו. תומי, אתה תהיה כוח הטעיה. המטרה שלך להישאר חמוד ולהוריד מאיתנו חשד. מדע. שירות צוות, כל אחד מכם יקבל אוזניות. אוזניות האלה יעברו אותנו במהלך כל המשימה. אנחנו נשמע אתכם, אתם תשמעו אותנו. אנחנו נעשה בדיקת שמיעה. קפה הפוך, דברים מאוד גדולים אם שמעתם אותי. מוזר מאוד, הוא אמור להיות כאן. מה זה זה? זה מה שהטלפון מראה. מה? חכו שנייה. אהלן. כן. קבעתי פה עם בן דוד שלי. כן. בחור רזה עם שיער שחור בן 35 ככה. ראית אותו אולי ברבע שעה האחרונה? הוא ביקש ממני לשים את הטלפון שלו לטעינה. וואלה. יש לך מושג לאן הוא הלך אולי? לא. תודה רבה. בכיף, יום נפלא. קפה הפוך. אני חוזר, קפה הפוך. היעד נמצא במקום לא ידוע בפארק. זה הזמן להתחיל סריקות וחיפושים. מי שמוצא אותו, הסיסמה היא שוקו חם. אני חוזר, שוקו חם. קיבלתי, עבור. מדהימה. קיבלתי, עבור. אבל אפשר את השירותים? עכשיו. עכשיו. טוב לך מהר, אני מחכה פה. בובי, חבובי, אל תפספסו, יום הולדת בחצי מחיר. דובי חבובי השתגע, יום הולדת, יום הולדת מוזיקלי. עם דובי חבובי, הלו, דובי חבובי. אל תפספסו, יום הולדת מוזיקלי. דובי חבובי, אני יכול לצאת לך משהו? אולי תנסה... אתה רוצה להצחיק אותם? תודה, תרקול קצת. תודה, תודה, ילד, אני מסתדר. וגם תעמוד באמצע הדרך ולא בצד, ואז אנשים יוכבים לה... עוף מפה, ילד! אני רק מנסה להדגין לך, שאם תעמוד פה ולא פה, אז אנשים יוכבים... ילד, אתה לא רואה שאתה מפריע?